בשלב ראשון יש להוציא את המתנפח מן השק ולפרוס אותו על הרצפה או על הדשא. שימו לב שאם פורסים את המתנפח על אספלט או חצץ או אבנים, יש להניח מתחתיו מחצלת או שמיכה על מנת שלא תיקרע התחתית שלו. אנא הקפידו לפרוס את כל המתנפח לכל הכיוונים לפני שמנפחים אותו. בשלב שני יש לחבר את שרוול הניפוח למפוח ולהדק את הרצועה בצורה כזו. בשלב האחרון יש להפעיל את המפוח ולחכות כ-30 שניות עד דקה לניפוח מלא. תהנו.